הבוקר אנחנו פותחים בסדרת ההגרלות במשך ארבעת הימים הקרובים. אנחנו נקיים 156 הגרלות שבתוכם נגריל למעלה מ-10,000 דירות. כמות כזאת של אנשים שנרשמו להגרלה, כמעט 120,000, זה לא היה. יותר מ-150 פרויקטים ביותר מ-30 יישובים, וזה לא סוף פסוק, אנחנו רק מתחילים. אנחנו במשך השנה הזאת, אני כבר יודע שנצליח להביא לציבור יותר מ-30,000 יחידות דיור בהנחה מאוד מאוד משמעותית, ועוד לא אמרנו די. זה צעד משנה מציאות להרבה מאוד משפחות צעירות במדינת ישראל, ועל כך יישר כוח גדול. לממשלה יש תוכניות רבות וארגז כלים רחב, כמו דיור להשכרה, כמו הקמת יישובים חדשים, ובמיוחד תוכנית דירה בהנחה במחיר מטרה. ההגרלה של היום היא לא רק הגדולה מבחינת המספר הדירות שיוגרלו, היא גם הגדולה ביותר מבחינת היקף היישובים. אמן.